תגיד לי, אם הציגו בפניי תקן 22 לפני שאני רוכש את הקרקע, וזה נערך על ידי שמאי מטעם אותה חברה שבסוף רוצה למכור לי את זה, איזה ערך אתה יכול להביא לי אם אני מביא אותך כנגד? תראה, המטרה שלי זה, בראש ובראשונה, זה לבחון את אותו תקן 22, ולהנגיש ללקוח שלי בצורה מופשטת מה רשום שם בחוות הדעת. כי בסופו של דבר יש שם המון שיח על תכנון, אוקיי? יש שם כניסה לתוכניות מתאר ארציות, מחוזיות, תוכניות שיכול להיות שיתאשרו, ועל בסיס זה יש את הספקולציה. לקוח צריך לדעת את כל ההליך התכנוני שקיים במדינת ישראל. ובסוף הלקוח מקבל ממני ערך מסוים, שהוא יכול להחליט האם הוא רוצה להיכנס לעסקה או לא להיכנס לעסקה, ומה הרווח שהוא מצפה לו או לא מצפה לו.